שלום, תודה שחזרתם אליי. בשיעור הזה נפתור עוד תרגילים, אבל הפעם מעל שדה סופי. מי שלא לומד שדה סופי, יכול לדלג על השיעור הזה. בואו נתחיל. התיאוריה, אותה תיאוריה מעל השדה הסופי או האינסופי, ולכן אני רק מריצה אותה פה. אלה אותם משפטים שהיו לנו קודם, ומיד נתחיל בלפתור תרגילים. והנה התרגיל הראשון. יש לנו A מטריצה מסדר N על N מעל Z2. הוכיחו או הפריחו? אם A אנטי-סימטרית ו-N אי-זוגי, e, אז A לא הפיכה. נכון, במטריצות ממשיות זה נכון. ראינו שיעור קודם, שמטריצה מעל שדה אינסופי, לאו דווקא Z2, בשיעורים שזה לא שדה סופי, אנחנו לוקחים שדה אינסופי. ושם ראינו שאם יש לנו מטריצה אנטי-סימטרית מסדר אי-זוגי, e, היא תמיד תצא לא הפיכה. הפעם השדה שלנו הוא Z2. מה קורה כאן? אה, את זה אנחנו נצטרך לבדוק. אז שימו לב, אם A אנטי-סימטרית, A,T שווה למינוס A, אבל מעל Z2, מינוס 1 זה אותו דבר כמו 1, ולכן לומר ש-A,T שווה למינוס A, זה אותו דבר כמו לומר ש-A,T שווה ל-A. כלומר, הפעם A היא מטריצה סימטרית, ובמטריצה סימטרית זה כבר לא יעבוד. הפעם הטענה לא נכונה. והנה נביא דוגמה נגדית, פשוט ניקח את A להיות I. מאחר וסימטרית ואנטי-סימטרית מעל Z2 זה אותו דבר, אני פשוט בוחרת למטריצה סימטרית, למשל אני אקח את A להיות I. עכשיו, אנחנו כבר יודעים שהמטריצה I הפיכה לכל N זוגי או אי-זוגי, e בפרט ל-N אי-זוגי, e אבל היא כן מטריצה הפיכה. אז הנה מצאנו מטריצה סימטרית. שמעל Z2 היא גם אנטי-סימטרית, והיא מסדר אי-זוגי והיא הפיכה, ולכן הטענה לא נכונה מעל Z2. הנה התרגיל הבא. כמה מטריצות בעלות דטרמיננטה 1 קיימות ב-Z2, 2 על 2? אז יש לנו מטריצות ריבועיות מסדר 2 על 2 מעל Z2, ואנחנו רוצים לדעת כמה כאלה יהיו לנו עם דטרמיננטה ששווה ל-1. אז הנה התשובה. אנחנו יודעים שבזד שתיים המספרים שלנו הם 0 או 1. כשאנחנו מחשבים דטרמיננטה, אנחנו עושים חיבור וכפל בתוך זד לכן התוצאה יכולה להיות או 0 או 1. 0 לא הפיכה, אחד כן הפיכה. ולכן במקרה של זד שתיים, לשאול כמה מטריצות יש עם דטרמיננטה 1, זה אומר כמה מטריצות הפיכות יש. זה לא נכון מעל ZP כלשהו, כי מעל ZP כלשהו, הדטרמיננטה יכולה להיות 0, 1, 2, 3 עד P מינוס 1, ולכן זה לא אותה שאלה. במקרה של Z2, לשאול D a שווה ל-1, פירושו A הפיכה. אז בואו נראה כמה יש. אנחנו יודעים לספור מטריצות הפיכות, זוכרים? כבר עשינו את זה בזמנו. כשאנחנו סופרים מטריצות הפיכות, אנחנו רוצים שהשורות תהיו בלתי תלויות לינארית. מה זה אומר? הנה אני מזכירה לכם את הנוסחה שהיה לנו. עבור השורה הראשונה, האיבר הראשון יכול להיות כל דבר, השורה הראשונה יכולה להיות כל דבר, 2 לראשון, 2 לשני, סך הכל 2 בריבוע, פחות השורה 0,0. לכן זה 2 בריבוע פחות 1. לגבי השורה השנייה, השורה יכולה להיות כל דבר, 2 כפול 2, פחות הכפולות של השורה הראשונה, שיש לנו שתי כפולות. ולכן אנחנו מקבלים סך הכל 3 כפול 2, שזה 6. יש לנו ב-z, 2, 2 על 2, 6 מטריצות הפיכות. אהה, אתה שואל כמה לא הפיכות יש? טוב, כל מה שנשאר. מה זה אומר? ניקח את כל המטריצות שיש, שתיים ברביעית, כל איבר מתוך ארבע האיברים שיש, יש לו שני ערכים, לכן זה שתיים ברביעית, נוריד את שש המטריצות ההפיכות, נשאר עם עשר מטריצות לא הפיכות. עכשיו אתה רוצה לדעת כמה מטריצות לא הפיכות יש ב-ZP כלשהו? שוב, אנחנו יודעים, הפיכות, ולא הפיכות. דטרמיננטה 0, דטרמיננטה שונה מ-0. כל מספר ב-ZP שהוא לא 0. אנחנו רוצים לדעת כמה מטריצות לא הפיכות יש. לא בעיה. אנחנו כבר יודעים כמה הפיכות יש. הרגע נזכרנו, P בריבוע פחות 1 כפול P בריבוע פחות P. זה בדיוק הנוסחה הזאת, שכאן P אה, היה שווה ל-2. עכשיו ניקח את כמה מטריצות שיש, ואומר P ברביעית. זה סך הכל המטריצות, נחסיר את המטריצות ההפיכות ונקבל את אלה שלא הפיכות. לכן, מעל ZP יש לנו P בריבוע מינוס 1 כפול P בריבוע מינוס P, מטריצות בעלות דטרמיננטה שונה מ-0, ויש לנו P ברביעית, פחות מה שהרגע אמרתי, כלומר P בשלישית ועוד P בריבוע מינוס P, מטריצות עם דטרמיננטה ששווה ל-0. טוב, הנה התרגיל השלישי. עבור אילו ערכים של אלפא ב-Z5, נקבל שהמטריצה הבאה לא הפיכה. יש לנו פה מטריצה עם פרמטר אלפא. אנחנו נמצאים במטריצות 3 על 3 עם איברים ב-Z5, ואנחנו רוצים לדעת מתי המטריצה לא הפיכה. במקום לדרג, מה אנחנו עושים? מחשבים דטרמיננטה. הפעם החשבון לא יהיה כל כך שונה מאשר לדרג. אנחנו רוצים לחשב דטרמיננטה ולבדוק מתי הדטרמיננטה היא אפס. לפני ששמים את הדטרמיננטה, נשים לב שמאוד קל יהיה לנו לאפס בתוך הדטרמיננטה את שני האיברים הראשונים. נעשה שורה ראשונה, סליחה, שורה שנייה פחות ראשונה, שורה שלישית פחות ראשונה, אלה שתי פעולות שלא משנות את הדטרמיננטה, ולכן נקבל שהדטרמיננטה של A תהיה שווה בדיוק לדטרמיננטה שמתקבלת אחרי ביצוע שתי הפעולות האלה, כי הן לא משלות את הדטרמיננטה, וקיבלנו מטריצה מדורגת, משולשת עליונה. נכפול את אברי האלכסון ונקבל 1 כפול אלפא זה אלפא, אלפא כפול 2 ועוד 4 אלפא. הנה, ומה אנחנו רוצים עכשיו? דטרמיננטה שווה ל-0, לכן נפתור את המשוואה שווה ל-0, ולכן A לא הפיכה, אם ורק אם אלפא שווה 0, או 2 ועוד 4, אלפא שווה ל-0. נעביר אגפים, נקבל ש-4 אלפא צריך להיות מינוס 2. מינוס 2 מעל Z5 פירושו 3. איזה אלפא ייתן ש-4 כפול אלפא נותן 3 מעל Z5? אלפא שווה 2. 4 כפול 2 8 מעל Z5 זה 3. ולכן המטריצה לא הפיכה, עבור אלפא שווה 0 או אלפא שווה ל-2. והנה תרגיל רביעי ואחרון. Mm. זוכרים את ההתחלה שלו? b בסיס, v1 עד vn, של איזשהו מרחב וקטורי v מעל שדה fzp. עכשיו אנחנו נסתכל על השאלה שראינו כבר מעל שדה אינסופי, אבל עכשיו אנחנו נסתכל מעל השדה zp. ובואו נראה מה אנחנו עושים עם זה. נגדיר את הקבוצה בדיוק כמו קודם, v1 ועוד v2, v2 ועוד v3, vn מינוס אחד בעוד vn, vn ועוד v1. ומה אנחנו שואלים? אנחנו רוצים למצוא מספר ראשוני p, zp, P ראשוני, אנחנו מחפשים את הראשוני המתאים p, כך שהקבוצה c שכתובה פה לא בסיס של v לכל n. כלומר, לא משנה איזה n נבחר, הקבוצה לא תהיה בסיס. האם יש איזשהו P ראשוני כזה? זה מה שאנחנו שואלים פה. אז בואו נזכר במה שכבר ראינו מעל השדה האינסופי, כי חלק מהדברים שמה יהיו אותו דבר. ראינו שב�-C יש n איברים, זה לא משתנה. וראינו ששיא בסיס, אם ורק אם c בלתי תלויה, אם המימד הוא n, גם פה יש לי בסיס עם n איברים, לכן המימד של v מעל zp הוא n. אם אני רוצה ש-C תהיה בסיס, אני צריכה n בתל. n כבר יש לי, נשאר לי לבדוק בתל. אנחנו בונים את מטריצת הקורדינטות לפי, של הקבוצה C לפי הבסיס B, ובודקים מתי המטריצה הפיכה. מאחר וזה בדיוק כמו שהיה לנו קודם, זאת המטריצת מקדמים, והדטרמיננטה שלה הייתה 1 ועוד מינוס 1 בחזקת n פלוס 1. בואו נזכר מה יצא לנו פה. עבור n זוגי, קיבלנו 1 פחות 1 שזה 0, כלומר כש-n הוא זוגי, זה בכל מקרה לא בסיס, מעל ZP ולא משנה איזה ZP אנחנו לוקחים. 1 פחות 1 שווה 0, בכל מקרה מעל ZP. אכן עבור N זוגי לא קיים P כזה. עבור N אי e זוגי קיבלנו 1 ועוד מינוס 1 בחזקת N ועוד 1, שזה 1 ועוד 1, וזה שווה ל-2. אנחנו מחפשים אם כך איזשהו פי ראשוני ששם השתיים הזה יהיה אפס. כי אם שתיים יהיה אפס, אז נקבל שלאין זוגי ולאין אי זוגי בכל מקרה הדטרמיננטה יוצאת אפס, כך שבכל מקרה הקבוצה תצא תלויה ליניארית. אז ברור לנו אם כך שפי פשוט צריך להיות שווה לשתיים. מעל זת שתיים, נקבל שגם עבור אין אי זוגי, הדטרמיננטה יוצאת 1 ועוד 1 שהיא 0, ולכן כאשר אנחנו מעל Z2 ואנחנו לוקחים את הקבוצה C הזאת, לא משנה איזה N תיקחו, הקבוצה C פשוט לא תצא בסיס. זהו, סיימנו גם להפעם. עכשיו, בשיעור הבא, אנחנו נראה תיאוריה נוספת. תודה רבה לכם.